שמי חני תלם הקיסר, אני נומרולוגית ומטפלת בשיטת אלכימיה רגשית, והגעתי למאיר ורחל בערך בחודש דצמבר 2022, מתוך איזשהו וובינר שהקשבתי ומאוד התחברתי אליהם. מה שחיפשתי בעצם זה לבנות את עצמי עם היסוד, לעשות ממש תהליך של תשתית, של חיבור אורגני לכל מה שאני עושה, לדייק את עצמי ולעשות את הדברים בצורה שיטתית ובצורה נכונה. ומה שבעצם קרה שככל שהתחלתי לעבוד איתם, אז הרגשתי איך אני מדייקת את עצמי, איך הדברים הופכים להיות יותר ויותר מאורגנים. כתבתי מיילים, כתבתי יחד איתם ובנינו יחד את דף נחיתה ודף המדריך, ומצאתי את עצמי ממש יושבת ומכינה תכנים ועושה את הדברים בצורה מאוד מאוד מאורגנת ומדויקת, ופתאום הבנתי גם תוך כדי עבודה משותפת איתם כמה ידע יש לי שבעצם הלך לאיבוד כי אף פעם לא מקדו אותי. ומה שמיוחד בעצם בדרך שלהם, ובדקתי המון אנשים כתהליך שיווק שהוא מלווה, מה שמיוחד שהם אנשים מאוד אותנטיים, אנשים מאוד חמים, מאוד אכפתיים, אמינים, תמיד הייתה אוזן קשבת, תמיד הכל בחיוך ובנועם, ובאמת הרגשתי שהם מחויבים לתהליך יחד איתי, ובנוסף לזה הם גם זרמו איתי, כי אם היה צורך פעם בשבוע ואמרתי הם לא מתאים לי אחת לשבועיים המפגשים, אז הם היו איתי וזרמו איתי, וכל שינוי שרציתי אז ככה בחנו את זה ביחד, והכל היה ממש ברוח טובה ובזרימה. אני הייתי ממליצה לאנשים שהם בתחילת הדרך וזקוקים לדיוק וזקוקים לבנות איזושהי תשתית ורוצים לפרסם את עצמם בצורה נכונה וטובה, ללכת אליהם, וממש הם לוקחים אותך יד ביד מא' ועד ת', וכל התהליכים איתם הם מאוד ככה הם גם מלווים מתוך מקום של אמונה בדרך של אותו אדם שלוקח את השירות שלהם, ומתוך הקשבה ומתוך רצון באמת שיצא הכי טוב. זהו, ואני שמחה על התהליך, ובאמת אחרי שסיימנו משהו נפתח באנרגיה שאני לא יודעת להסביר אותה אפילו, וברוך השם לאט לאט הקליניקה מתחילה להתמלא, ואני מודה יום יום על זה שהכרתי את מאיר ורחל, ותודה.